הינו. נשמע לכם כמה שירים מאותם ימים. אמא לי הבטיחה לתת לי מתנה, בחלון הביאה וקנתה בובה. והיום קרה פתאום, מציאותו רק חלום. בובתי הלכה ולא אמרה שלום שלום שלום. בובתי הביתי חזק תשאל אותי יותר למה מדוע ביום שני, לא לא ביום שלישי, לא לא אין לי אף רגע זמן במשך השבוע, לא לא יום חמישי, לא לא יום שישי לפני שבת זה כידוע. חלילה רק אל תחשוב מה שאיני רוצה, אך באמת חביבי אין לי תנאי, וחפץ לב כבר הייתי מקדישה השעה, אתה יודע מה, תלווין אליי. אושר!